Ambassador. Oi, Otão. משמר כבוד של חיילי צבא ההגנה לישראל ערוך ונכון לסגירתך. נשיא ברזיל, חברי הטוב, ז'איר מסיאס בוסונארו, בעברית, יאיר, ברוך הבא לישראל. ביקרתי אצלך, יחד עם רעייתי שרה, ובני יאיר לפני 3 חודשים. התרשמתי מהאמונה העמוקה שלך, של רעייתך ושל בניך במורשת המשותפת שלנו. התרשמתי מהמסירות שלכם לעם הברזילאי. התרשמתי מהרצון העז שלכם לחזק את הקשר בין ישראל וברזיל. ידידי הנשיא, אנחנו עושים היסטוריה יחד. כשנכנסת לתפקידך בינואר השנה, פתחנו עידן חדש ביחסי ברזיל-ישראל. אני הייתי בטקס המרגש שבו הושבעת לנשיא, והנה, אחרי 3 חודשים בלבד, בביקור הראשון שלך מחוץ ליבשת אמריקה, אתה מגיע לישראל כדי להביא את היחסים בינינו לשיא חדש. באת עם משלחת מכובדת של שרים, חברי פרלמנט ואנשי עסקים.
זאת המשלחת הברזילאית הגדולה ביותר שהגיעה לישראל, ובימים הקרובים נחתום על הסכמים רבים בינינו. נבקר יחד בכותל, בירושלים בירתנו הנצחית. נבקר יחד במצגי החדשנות, חדשנות מריבה של יזמים ישראלים פורצי דרך. בביקור בברזיל יצאתי קצת החוצה. הלכתי בחופים של קופה קבנה בריו דה ז'נרו. הסתובבתי עם האנשים בברזיליה והתרשמתי בצורה בלתי רגילה מהאהדה, ידידי יאיר, אני אומר מהאהבה, אהבה של העם הברזילאי לישראל. אין דרך אחרת להגדיר זאת. ואני בטוח שכמו שאני ראיתי את האהדה הגדולה לישראל ולי בברזיל, אתה תפגוש כאן את האהדה הגדולה לברזיל ואליך בישראל. הישראלים אוהבים את ברזיל, את התרבות התוססת, את המוזיקה, את הקרנבל, את האוכל, מעל הכל, את החום והשמחה של העם הברזילאי. ברזיל היא מדינת ענק עם פוטנציאל ענק. אני מאמין שתחת הנהגתך הפוטנציאל הזה ימומש לא רק עבור ברזיל, אלא גם עבור יחסי ישראל-ברזיל, במסחר, בהשקעות, בטכנולוגיה, בחקלאות, באנרגיה, בתיירות, בכל תחום. אדוני הנשיא, אתה מגיע לישראל בתקופה מתוחה, ולכן הנחיתי להשאיר את כוחות צה"ל בפריסה מלאה סביב רצועת עזה. זה כולל טנקים, ארטילריה, כוחות יבשה, כוחות אוויר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, ואם נידרש לכך, גם למערכה רחבה. נעשה מה שצריך למען ביטחון ישראל. ואם הזכרתי ביטחון, אדוני הנשיא, אנחנו נחתום על הסכמים גם בתחום זה. אנחנו נחתום על הרבה הסכמים. אבל, ידידי יאיר, אני רוצה לגלות לך סוד משפחתי. אצלנו במשפחה ניטש ויכוח מעניין בשאלה חשובה הקשורה בברזיל. הבן הצעיר שלי, אבנר, הוא גם מומחה גדול לתנ"ך וגם מבין גדול בכדורגל. ואני עומד בתוקף על כך שהכדורגלן הגדול ביותר בכל הזמנים הוא פלא. בני אבנר חושב שפלא הוא שחקן ענק, אבל יש לו מועמדים אחרים. גם על כך נדבר בימים הקרובים, אבל גם בעניין זה אני בטוח שאני ואתה נגיע להסכמה מלאה. ברוך הבא, ידידי הנשיא. ברוכים הבאים כל חברי המשלחת הנכבדה שלך. ברוכים הבאים למדינת ישראל. המשמר יעבור לדום. משמר דום. משמר יעבור לנוח. מות נוח. Ladies and gentlemen, the President of the Federative Republic of Brazil, Mr. Jair Messias Bolsonaro. Ani ohev Israel. Prezado amigo, prezado irmão, Benjamin Netanyahu. Há dois anos estive em Israel. Visitei o Rio Jordão. Por coincidência, meu nome também é Messias. Senti-me emocionado naquele momento. Aceitei o chamamento de um pastor da nossa comitiva e desci as águas do Rio Jordão. Uma emoção, um compromisso, uma fé verdadeira que me acompanhará pelo resto da minha vida. Sempre admirei o povo de Israel. Depois dessa passagem, num período de pré-campanha e campanha, citava sempre qual o ensinamento que eu teria levado de Israel para o Brasil. Eu falava muitas vezes: nós sabemos que Israel não,
não é tão rico quanto o Brasil, recursos naturais, entre outras coisas, mas dizia, olha o que eles não têm e veja o que eles são. E daí eu falava para os meus irmãos brasileiros, olha o que nós temos e veja o que não somos. Como poderemos ser iguais a eles? Temos que ter a mesma fé que eles têm. E com esse sentimento, e usando também uma passagem bíblica, João 8:32, que diz, e conhecereis a verdade vos libertará, conseguimos vencer desafios no Brasil. Dois milagres aconteceram comigo. Um é estar vivo. Fui muito bem atendido num segundo momento no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Pelas mãos daqueles profissionais de saúde, bem como anteriormente, pelos profissionais de saúde da Santa Casa de Juiz de Fora, e com toda a certeza, novamente, pelas mãos de Deus, consegui sobreviver e também ser eleito presidente da República num clima completamente hostil à minha pessoa. Mas eu tinha uma coisa que os outros não tinham, eu tinha o povo ao meu lado. Prezado irmão Netanel, é uma honra voltar a Israel. Realizo essa visita antes mesmo de completar meus 100 dias de mandato. Meu governo está firmemente decidido em fortalecer a parceria entre Brasil e Israel. A amizade entre nossos povos é histórica. Tivemos um pequeno momento de afastamento, mas Deus sabe o que faz. Voltamos. Brasileiros e israelenses compartilham valores, tradições culturais e o apreço à liberdade e à democracia. Juntos, nossas nações podem alcançar grandes feitos. Temos que explorar esse potencial. É isso que pretendemos fazer nessa visita. Antes de mais nada, quero aproveitar para agradecer a participação do primeiro-ministro Netanyahu por ocasião da minha cerimônia de posse. Foi a primeira visita de um chefe de governo israelense ao meu país. Também quero expressar a gratidão do povo brasileiro pela demonstração inequívoca de solidariedade que nos ofereceu Israel no enfrentamento da tragédia de Brumadinho. Esse gesto jamais será esquecido. É motivo de muito orgulho para mim e para o povo do meu país o papel que nosso chanceler Oswaldo Aranha desempenhou na criação do nosso Estado de Israel. Eu disse nosso. Felizmente, retornamos o tratamento equilibrado às questões do Oriente Médio. O nosso ministro da Ciência e Tecnologia, o único astronauta do Hemisfério Sul aqui presente, Marcos Pontes, voltou de sua visita a Israel entusiasmado com as possibilidades de acordos e parcerias. A cooperação nas áreas de segurança e defesa também interessa muito ao Brasil. Eu e meu amigo Netanyahu pretendemos aproximar nossos povos, nossos militares, nossos estudantes, nossos cientistas, nossos empresários e nossos turistas. Obrigado pela carosa recepção. Estou certo de que teremos dias muito produtivos e agradáveis. Ana, Hermes, Israel, muito obrigado. Mishmar yavor ledom. Mishmar dom. Tiefen Mischkopf. Ne? Check!